אהלן חברים, ניצן, טעמים של טיול, ומצאתי פה מצבור מטורף של סלק. סלק מצוי, בעצם סוג של סלק בר, עלים שאפשר לבשל איתם ולהכין אותם, כמו שאנחנו עובדים במטבח עם מנגולד או עם טרד. קל לזהות אותו הרבה פעמים, כאשר הגבעול שלו אדמדם. אבל לא תמיד הוא מופיע ככה, לפעמים הגבעול שלו לא אדמדם. אבל עדיין זה אותו סלק, הוא גדל בצידי דרכים בכל הארץ למעשה, ומשמש אותנו מסורתית למאכל במטבח. אז תלמדו איך לזהות סלק ותצאו לחפש אותו. אם מצאתם את הסרטון הזה מחדש לכם, תפיצו אותו לאחרים. להתראות בפעם הבאה.